את יודעת למה חיים באמת? למה הנשמה רוצה לחיות? למה זה? לא. לא? אתה לא יודע? אתה יכול לספר לי? אני חושב שאני יודע. אני לא בטוח. למה הנשמה רוצה לחיות? כי היא רוצה להרגיש את ההרגשה. היא רוצה להרגיש הרגשות. הקרב, כאילו, כשאתה נשמה, אתה לא יכול להרגיש כלום. אתה לא יכול להתקרבל. אתה לא יכול להרגיש את הכאב של כאב. אתה לא יכול להרגיש את עצמך. אתה לא יכול אפילו להרגיש ממש. אתה לא יכול להרגיש כלום. בשביל זה צריך גוף. בשביל זה צריך גוף. וכשיש גוף, הקטע של החיים זה כאילו להרגיש את ההרגשה. כולם. כאילו אם אתה רוצה חיים שלמים, הכל בריא, כאילו... למצות את החיים. כאילו ממש למצות את החיים. צריך להרגיש את כל ההרגשות. כולם. אבל הקטע הכי קשה, שנראה לי שקוצ'י הצליח את זה, אין לי שום צ'אנסה, שהקטע הכי קשה הוא להרגיש את הכלום. מה זאת אומרת? איך אני אסביר את זה? את הכלום להסביר. להרגיש את הכלום. זה כאילו לא להרגיש כלום. זה כאילו להרגיש את הכלום. זה די קשה, גם אני לא ממש מבין את זה. אבל... מה זה כלום? מה זה כלום? כלום זה כאילו שום דבר. שאפילו לא שחור. אפילו לא שאתה רואה שחור. אתה לא רואה כלום. כלום. אפילו לא שחור. זה... ולמה זה חשוב להרגיש את הכלום? למה זה? כי אז החיים שלך שלמים. כמו שגורוג'י עשה את זה, בוא נגיד. למה רק אחרי שאתה מרגיש את הכלום החיים שלמים? כי אז הרגשת את כל הרגשות. את כולם. והחיים שלך... ולמה זה כל כך נדיר שיש כל כך מעט אנשים שמרגישים כלום? כי זה קשה. למה? כי אפילו אם אתה עושה מדיטציה יום בלילה ומצליח לעשות את זה, יש לך את המודעות שעשית את זה. אז לא הצלחת. אז המודעות עצמה היא כבר לא כלום? כן. אז אפילו צריך להיות שם בלי המודעות. כמו כלבים. כמו כלבים. אם הם שמחים, אז הם לא יודעים שהם שמחים, אין להם את המודעות, הם פשוט שמחים. או עצובים. או כואב להם. זה פשוט... זהו, יותר מזה הם לא. אבל אז המודעות מפריעה לנו בעצם? כן. אז אני חושב שגורוג'י הצליח לעשות את זה, ובגלל זה הוא כל כך חכם. וגם כל האחרים. אז הקטע הקשה ביותר בחיים זה להרגיש את השום דבר. שום דבר, כלום. זה קשה נורא. אבל יש עוד משהו שאני... אז בגלל זה רק אנשים מעטים. כמו הבן של אלוהים, בוא נגיד. הצליח לעשות את זה. ממש בגיל צעיר. ובגלל זה, כשהוא הרגיש את הכלום, והיו לו עוד חיים שלמים לפניו. אז הוא יכל להתחיל משהו אחר. כמו, אם אתה יודע, אם אתה כבר עם הכלום, אתה כבר יכול הכל. בוא נגיד כמו ללכת על מים, כמו איך שקוראים לו? ישו עשה את זה. ללכת על המים. או מי שמכיר מטריקס. כשהוא ידע שבאמת כלום לא קיים, נכון, כלום לא קיים באמת, אז אתה יכול הכל, מה שאתה רוצה. בוא נעוף, בוא נגיד לעוף ולעצור כדורים באוויר, רק אם אתה רוצה. בסדר. ככה זה היה בסרט. אם זה בכאילו, אז בכאילו אתה יכול לעשות הכל. נכון. זה כמו חלום כזה. אז גם החיים האלה זה כמו חלום? שאנחנו חיים? בוא נגיד שכן. כאילו הכל קווי אנרגיה. אז מה בעצם חשוב בחיים? אצל כל אחד זה אחרת. אמרתי כבר, הדבר החשוב בחיים זה להרגיש את ההרגשה. לאהוב, לשנוא, שמחה, כעס, כאב, בכי,
שמחה. לא לפחד להרגיש את הכל. זה לא חשוב אם זה... לא לפחד. לא חשוב אם זה כאב, אפילו אם זה לשבור משהו. כולל את הראש. או, לפחות להרגיש את ההרגשה. וזה לא חשוב אם זה נעים או לא נעים? זה לא חשוב. לפחות להרגיש. תרגיש כל הרגשה פעם אחת מספיק טוב. עד הסוף. להרגיש את זה עד הסוף. ואם הצלחת את כל ההרגשות, את כולם, כולל כאב, כולל כל מיני כאבים, וכל מיני דברים טובים. גם הדברים הקטנים ביותר זה חשוב. והקטע שכולם שוכחים, כולל אני, הרוב שוכח, את הקטע של יש הכלום. אפשרות שאתה יכול לחוות את כל הרמות האלה, ככה בו זמני, שאתה גם מודע את הגוף גופני, מודע את הרגש ומחשבות, מודע את הלב, בו זמני. מודע של האני, וגם את הבו זמני. האני הבחוץ, אתה יודע מה זה בו זמני? וגם, כן, אני יודע שמה זה בו זמני. וגם הביינג שמרגיש את החיבור, שמרגיש את האנרגיה, וגם את הכלום שמתחת הכל. תריק. זה לא יצליח. את הכלום, תוספת את הכלום לא תצליח. למה לא? כי אז, אם אתה מרגיש את כל ההרגשות, אתה לא יכול להרגיש את הכלום. הכלום זה שום דבר. אבל יכול להיות שזה הפוטנציאל הגדול של בני אדם, שהוא דווקא כן יכול לחוש את הכל, את הכל, להיות עם בקשר, הכלום. להיות את בקשר, הכל, תוספת הכלום. כולל הכלום. אי אפשר. למה לא? כי אתה לא יכול לפרק את עצמך. מה את אומרת שיש לי משהו קודם פה כל, ביד? תדע את הכלום. את הכלום, תצליח את הכל. וואלה. זאת אומרת, קודם כל לעבור מלדעת את כל החוויות והרגשות, לדעת את הכלום, ורק אחרי שאתה יודע את הכלום, אתה יכול לחזור חזרה אל העולם ולהרגיש את השאר. נכון. זאת אומרת, לא... ישו, בוא נגיד, לא הרגיש שום הרגשה. את הכלום הוא הרגיש ראשון. הפוך. וואלה. בוא נגיד הפוך, הוא הרגיש כל הרגשה אחרי שהוא הרגיש את הכלום. ורציתי גם להגיד, נכון דיברנו על הרגשה, אבל לא דיברתי שום דבר על הכלום הזה. אין רק את הכלום הזה שאתה יכול ממש, כאילו הרגשה, אבל באמת זה לא הרגשה. כלום זה גם עוד משהו, חוץ מאחד מההרגשות האלה. מה? כלום זה גם באמת. נכון אמרתי באמצע המשפט שלי שהכל באמת לא אמיתי? כן. אז עכשיו אני מדבר על זה. אוקיי. על שום דבר. דבר. אז דומה לך, מדהים. אז שום דבר זה בעצם משהו, אבל לא הרבה. כמו אנרגיה, בוא נגיד אף אחד לא באמת ראה את השום דבר הזה. רק בגלל האנרגיה הזה, יש את הכל. אם נוציא חתיכה אחת מהאנרגיה הזה, הכל ייעלם. בוא נגיד, נוציא אפילו פחות ממולקולה. הכל ייעלם. הכל עד הסוף. לא הבנתי עוד פעם, תסביר את זה. אבל הכלום הוא כלום, איך יכול פתאום להיות אנרגיה? זה כלום. נכון, שום דבר. אבל בשום דבר באמת יש משהו קטן ופיצי, בוא נגיד. זה בעצם משהו פוטנציאל אולי. פוטנציאל. פוטנציאל. בערך. אולי. יש משהו קטן, בוא נגיד, פחות מקטן. פחות מפיצי. כמו הכוונה של זה להיות. כן. לפני שהוא נהיה. כן? נכון? והאנרגיה הזאת, הדבר הזה, מה שזה לא יהיה, זה בעצם הכל. הקטן שכזה זה בעצם הכל. אתה יודע מה ישו אמר? הוא אמר שכל העולם וכל החיים, הכל יכולים להיות בתוך גרגיר אחד של אורז. נכון. או פחות מזה. או אפילו פחות מזה. ככה הוא אמר. זה כמו שאתה אומר. אז בעצם פחות מגרגיר הזה.
פחות מפיצי. זה קשה מאוד להסביר את זה, אבל אפשר להסביר את זה. אין יקום, אין כדור הארץ. בואו נתחיל בזה. אין יקום, אין כדור הארץ, אין גלקסיה, אין, בוא נגיד, ענן הגלקסיות, אין כלום. אין חלל. אפילו חלל אין. אפילו חלל. זה אי אפשר לתאר את זה אפילו. זה היה שום דבר. זה אפילו לא שחור, אפילו לא לבן, אפילו שקוף. זה כאילו שום דבר. אין לזה צבע. אין לזה אפילו צבע שקוף. זה כבר קשה. איך אתה יודע שזה קיים? כי אני חושב, כי אני זוכר. זוכר ממתי? אני זוכר מהכלום. אני זוכר מהזמן של הכלום. שהיית שהיית כלום? כלום? כשהייתי כלום. אני יכול לזכור את זה. כשאתה היית כלום, אני כבר הייתי פה, אז איך עושים את זה? כשאני הייתי כלום, את לא היית פה. שום דבר לא היה פה. גם הגלקסיה עוד לא הייתה פה. כן? רק גם ברגע שאתה... הכלום עדיין לא היה פה. אתה נולדת, אז הכל נולד יחד איתך? לא. בוא נגיד שאני נוצרתי וכולם נוצרו באותו הזמן. כן? אני ככה פוף, נצרתי? פוף כזה לא בדיוק, הוא ווש כזה. יותר לאט. אז לא יודע בדיוק. אז מה עם הזיכרונות שלי על הילדות שלי? זה לא באמת קיים, הילדות שלי? כן קיים. כן קיים? כן קיים. אבל לא קיימתי לפני זה, אתה אומר. ברמה כן אחרת. קיימת, אבל גם ברמה אחרת. קודם כל היית שום דבר. היית בוא נגיד הנקודה. הנקודה מתוך כל הטריליון נקודות. אחת מהנקודות מתוך כל הטריליון. מניחה פה קצת בלבול, אבל לא נראה. לא נכון, צודק. לא צודק. צודק לגמרי. מה זה? רגע, עכשיו, זהו? איפה אני צודק? איפה אני צודק? לא היה עולם. מה הבלבול שהוא שלך? נולד, נכון? מה הבלבול? כולנו נולדנו באותו זמן, באותו מקום, באותה התרחשות. כן. ומאז התפזרנו. אבל נולדנו אנחנו באמת. מתים ונולדים ונותים. אבל באמת נולדנו באותו שנייה. נכון. באותו מקום, נכון. באותו רגע. נכון. אבל נוצרנו לעולם בזמן. בזמנים אחרים, נכון. נכון לגמרי.